לאחרונה התקיים אירוע בלתי שגרתי בנחל עציונה שבעמק האלה. קונצרט למערבלי בטון בניצוח האומנית שי זכאי. שי מגדירה את עצמה כאומנית אקולוגית ומתייחסת אל האומן כאל חוליה מקשרת בין אדם וסביבה. האירוע התקיים לציון השלמתו של פרויקט ניקוי הנחל מפסולת ומשאריות בטון. אני יזמתי פעולה של שיקום נחל כיצירת אומנות. ובמשך שנתיים וחצי, יחד עם עובדי מחצבת שפיר פה, הסמוכה, ניקינו את הנחל הזה שהיו בו ערימות של אספלט, הייתה בו אבקת בטון וכל מיני פסולת בנייה, ובעצם שיקמנו את מה שהיה בנחל. אבל בו זמנית, מאחר שאני אמנית, אני בו זמנית גם ביצעתי ניסיון לשיקום רוחני, ריפוי החברה שמזהמת את נחליה. ותכף תראו בקונצרט מה הולך לקרות. האירוע החל בצעידת המשתתפים בערוץ הנחל המשוקם וצפייה במופעי מיצג ופיסול סביבתי שביטאו את ההזדהות בין האדם לטבע. בטיבט הקשירה של פיסות בד לעץ הם לפיוס הרוחות הרעות. בעקבות שיקום הנחל, הפכה אותו החברה להגנת הטבע למסלול טיולים מוכר ומסומן. יהיה הנחל זורם, שוקק חיים, מצמיח ומדיף ניחוח הצומח, יהיו מעשינו אנו כחומת הבטון, השומרת והצופה. איכות הסביבה היא צורך חיים, סם החיים וטעם החיים, אז בואו נמשיך ונעשה הכל במענה. במהלך הטקס נוצק פסל בטון, בתוכו הוטבעו שאריות פסולת שנאספו בנחל. הפסל מהווה אנדרטה לציון התהליך שהמקום עבר. אנחנו מאוד חושבים שהקשר בין אומנות ומדע, שזה בעצם גם המשרד שלנו, זה משרד מדע, תרבות וספורט, הקשר הזה הוא אמיתי והוא חייב להתקיים בנושא הזה לפחות. מה שיפה שזה דגלים מבטון, דגלים אמורים להביע תנועה ולזוז ולהתנופף, וזה דגלים שלא התנופפו, זה דגלים שישארו ויסמנו. ועשינו פה כנס לפני שנתיים בין אמנים לבין עובדי המחצבה עם יצירות מסוימות, ואחר כך זה התפתח כבר לנושא של עבודה בתוך הנחל ולתת איזושהי צורת כניסה למחצבה עצמה, ותוך כדי להעביר אנשים ולהעלות את המודעות שלהם לגבי הנחל ושיקומים של נחלים. הרבה מאוד גורמים שותפים לזה, ובעצם חלק מהאומנות זה לנסות ולאתגר את הגופים השונים לרצות לשתף איתי פעולה, משום שאני לא מקצוע מוכר. אף אחד לא יודע לזכור את שירותיי כאמנית אקולוגית. זה בעצם מה שהייתי רוצה. כמו שלפני נגיד 20 שנה לא ידעו שצריך אדריכל נוף. כאמן אקולוגי, כך אני מאמינה, יכול להציע פתרונות לא שגרתיים לבעיות סביבתיות. כאמן הוא משוחרר
מכבלים של הכוח מול מזמין. הוא יכול בעצם במחשבה החופשית שלו להראות את המציאות בדרך לא שגרתית.